אני קוראים מעיין סומניאק, אני הצטרפתי השנה כחברת סגל חדשה בפיזיקה, ובעצם גויסתי יש פה אסטרופיזיקאים בפיזיקה, אבל אני אדבר על זה עוד מעט, יש כמה סוגים של אסטרופיזיקאים. אני גויסתי בתור האסטרופיזיקאית התצפיתנית הראשונה בקבוצה, והיום אני בעצם אספר לכם מה זה כולל התחום הזה שנקרא אסטרופיזיקה תצפיתית, וככה אני אנסה להגיד את זה. אז ככה, כמה מילים על עצמי, על המסלול שלי. אני עליתי מצרפת לפני 7 שנים, ועשיתי דוקטורט באנגליה, באוניברסיטת קולג' לונדון. אחר כך בעצם עליתי לארץ, עשיתי פוסט במכון ויצמן, ואז פוסט שני בקליפורניה בברקלי. וכמו שאמרתי, אני גויסתי בתור תצפיתנית, אז אני רוצה היום ככה לשאול אתכם את השאלות של מי הוא האסטרופיזיקאי או האסטרופיזיקאית התצפיתן, מה אנחנו חוקרים ואיך אנחנו עושים את זה. אוקיי, אז כמו בהרבה תחומים בפיזיקה, יש אצלנו כמה סוגים של חוקרים. יש תיאורטיקנים, שהם בעצם בונים מודלים, ויש ניסיונאים, ובאסטרופיזיקה אנחנו לא ממש יכולים לעשות ניסויים במעבדה, המעבדה שלנו זה היקום עצמו, ויש לנו בעצם שני סוגים של ניסיונאים, אנשים שהם מכשירנים, שהם בונים מכשירים בשביל בעצם לצבור אור מהיקום ולעשות עליו כל מיני אנליזות, ותצפיתנים שממוקדים בדאטה ואיסוף נתונים ואנליזה של כמות יותר ויותר גדולה של נתונים. אני אדבר על זה עוד מעט. והנתונים באסטרופיזיקה זה דבר שממש מעצב את הראיית עולם שלנו. אני אתחיל בדוגמה, זה תצפית שנלקחה בתחילת שנות ה-70, לתמונה הזו קוראים הבלו מרבל, היא צולמה על ידי אפולו 17, ובעצם זה, אתם ואני, זה ככה ממש השתרש בראיית עולם שלנו, שכדור הארץ נראה ככה, כדורי, כחול לרובו, אבל כמו שאתם יודעים, זה לא תמיד היה טוב. בעולם העתיק חשבו שהעולם שטוח, היו ויכוחים אם הוא שטוח אינסופי או שטוח סופי, על מה הוא מונח, ככה ויכוחים מאוד סוערים וכל מיני חוקרים של אותה תקופה, גם בכל מיני מיתולוגיות, אם זה מיתולוגיות הודיות או מיתולוגיות אירופאיות, שגם מזכירות לנו את הקוסמולוגיה המקראית או התלמודית. ובעצם הרעיון שהעולם הוא כדורי, זאת אומרת, כדור הארץ כדורי, מזוהה עם פיתגורס, שאתם כולכם מכירים, ובעצם אריסטו בנושא הזה הוא אולי התצפיתן הראשון. הוא נולד 100 שנה אחרי שפיתגורס נפטר, והוא בעצם הראשון שנימק את הנושא הזה של כדור הארץ כדורי, עם ממש נימוקים אמפיריים, אם זה הצל של כדור הארץ בזמן ליקויים, או זה שהכוכבים זורחים מצד אחד, שוקעים מצד שני. הוא ממש היה התצפיתן הראשון שהשתמש בתצפיות ונימק את זה עם נימוקים אמפיריים. יש לכל אורך ההיסטוריה עוד כל מיני ויכוחים סוערים שהיו, שהיום הם לגמרי מובנים לנו, למשל זה שכדור הארץ לא נמצא במרכז היקום, שאנחנו סובבים סביב השמש ולא ההפך, ושגם השמש היא לא במרכז היקום, אבל היום זה נראה לנו מאוד טריוויאלי. אם אני אתן לכם את התצפיות, את הנתונים שאיתם בעצם היו צריכים לעבוד האסטרונומים של אותה תקופה, זה לא כל כך טריוויאלי להכריע בין השניים. ועכשיו אני בעצם רוצה לשאול אתכם שאלה, מה זה תיאוריה מדעית טובה? מה הופך תיאוריה מדעית לטובה? אוקיי, מסבירה למעשה את כל התצפיות, נכון? אבל זה לא מספיק, שגם צריך שלא יהיו אף תצפיות שיסתרו אותה, נכון? אז מבחינה זו, שוב, התצפיות שהיו בתקופה של קופרניקוס, הם באמת אפשרו להכריע, אבל
זה הייתה הכרעה לא פשוטה בכלל, ואם אני אבוא ואתן לכם היום את הנתונים האלה, אז זה משהו שהוא היה בהחלט משימה קשה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה ככה בשביל שנדע שאנחנו מדברים כולם על אותו דבר, אנחנו נעשה דילוגים מהשכונה הקרובה שלנו, של כדור הארץ, עד לקצוות הכי נדחות של היקום או של מה שאנחנו יודעים על היקום. אז נתחיל בשכונה הקרובה שלנו, זה הירח, מאוד מסיבי, הוא נראה לנו לבן, אבל הוא בצבע מאוד דומה לצבע אספלט. הסיבה שהוא נראה לנו לבן זה בגלל זה שהוא מחזיר אור, וככה נעשה את זה עוד קצת אינטראקטיבי. האם אתם יודעים, אני אשב לרשותכם, כי אני נפסתי אגב, ואני ממש סיפורת מכל שקצת. תכבד את האור אולי? כן, כדאי. אז אתם יודעים כמה צוותים נפתו על הירח? יש. כן? כמה? לא תמעתי. שישה, נכון, בדרך כלל אנשים אומרים אחת. תוך 3 שנים, תוך זמן מאוד מאוד קצר, בין 69 ל-72. זה ככה הצוות הראשון, שתוכו 2 צעדו על הירח. ואם אנחנו ככה נתרחק עוד קצת, אמרתי לכם שנעשה דילוגים, אז זה השכונה הטיפה פחות קרובה של כדור הארץ, התמונה פה לא בסקאלה של מרחקים כמובן, ואתם רואים שיש פה, אפשר פה להבחין כבר בין כמה סקאלות. יש את הסקאלה של כוכבי הלכת הארציים, תתעלמו פה מפלוטו, שהודח האחרונה מהמועדון המאוד סלקטיבי, ואל מול הסקאלה הזו יש לנו את הכוכבי לכת הגזיים, כמו שהם הרבה הרבה יותר גדולים, והשמש שהיא פשוט גדולה מכל זה בכל קנה מידה, 99.86% מהמסה של כל העסק הזה נמצאת בתוך השמש. אז בעצם מערכת השמש זה לרוב השמש, וקצת ככה פירורי כוכבי לכת שנעים סביבה. יש שאלה? לא? פשוט שאלה. אז בואו ככה ניתן איזשהו fun fact על כל אחד מהחברים פה. אוקיי, חמה, הכוכב לכת הכי קרוב לשמש, השמש שם פי 7 יותר בהירה משהיא בהירה על כדור הארץ, אז תדמיינו, הליכה במדבר בשיא הקיץ, זה לא מסנבר לעומת מה שהיה מסנבר אתכם מהכוכב חמה. נוגה, שזה בעצם הגוף הכי בהיר שאנחנו רואים בלילה בשמיים אחרי הירח, והיא ואורון, אורנוס, הם סובבים הפוך מכל כוכבי הלכת האחרים, יש פה שכבה אטמוספרית, הלובן הזה, זה האטמוספרה של נוגה, שהיא בעצם עושה איזשהו אפקט חממה ששומר את כל החום על נוגה, ולמעשה יותר חם שם מאשר על כוכב לכת חמה, למרות שזה קצת יותר רחוק מהשמש. אני מדלגת על כדור הארץ, זה מאדים, המקום עם הנופים הכי מרהיבים במערכת השמש, יש לנו פה את ההרים הכי גבוהים, 21 קילומטר, את העמקים הכי עמוקים במערכת השמש, אם אני לא טועה, 5 קילומטרים, וכל מיני חלליות קטנות שמסתובבות שם בזמן שאני מדברת איתכם. אוקיי, המשכנו לצדק. צדק שהוא גם מבחינת מסה פי 2.5 יותר מסיבי מכל שאר כוכבי הלכת. אתם יודעים מה זה הדבר הזה פה? זה סופה, אבל יש לה איזשהו פיצ'ר מגניבי, היא קיימת כבר הרבה מאוד שנים, יש עדויות תצפיות של הסופה הזו משנת 1665, אז תדמיינו, המקבילה, מקום על כדור הארץ שתהיה בו סופה כבר 400 שנה, זה אפשר לחשוב על מקום הזה, אבל זה הפיצ'ר מיוחד. אוקיי, אני אדלג קצת יותר מהר על הכוכבי לכת היותר רחוקים, כי אנחנו רוצים להספיק. ובנוסף לכל כוכבי הלכת האלה, יש לנו 181 גופים שבעצם נעים סביב הכוכבי הלכת האלה. חלקם סביב הכוכבי הלכת עצמם, חלקם סביב גופים יותר קטנים כמו פלוטו. וכל אחד מהירחים האלה אפשר לספר עליו גם מלא נתונים מגניבים, יש פה אחד מהירחים, יש לו ככה אוקיינוס תת-קרקעי, המועמדים הכי בולטים
מציאת חיים במערכת השמש נמצאים בין הירחים האלה, ויש לנו עוד המון המון מה לחקור עליהם. ואני ממשיכה להתרחק מעבר לגבולות לנפטון. בעצם יש לנו חגורת קייפר, שזה חגורה שיש בה 100,000 גופים קטנים, חלקם פחות מסיבי, חלקם יותר. חושבים שפלוטו הוא בעצם גוף שהיה בתוך חגורת קייפר, שבעצם נקלע, המסלול שלו ככה השתנה, אבל חושבים שהוא בקורו שם. ואני צועדת עוד צעד אחורה, זה השמש שלנו, הקוטר שלה הוא פי 100 ו-109, אבל בגדול פי 100 יותר מהקוטר של כדור הארץ. ראיתם את הגדולים, אין בכלל מה להשוות. וגם השמש נעה סביב עצמה במחזור של 27 ימים, אם אני לא טועה, זה ככה משהו שבדרך כלל לא יודעים אותו. ואתם רואים פה את השמש? בתמונה הזו? זה לא כדור הארץ? זה השמש? לא. כדור הארץ, הדבר הזה זה השמש, הקרן הזו. סליחה. לתמונה הזו קוראים הפייל בלו דוט, והיא בעצם צולמה באמת על ידי וויג'ר בסוף שנות ה-70, כשוויג'ר היה במרחק של 5 מיליארדי קילומטר, שזה 4.5 שעות אור. עכשיו אני חושבת שהוא נמצא קרוב ל-20 שעות אור מאיתנו. עכשיו, הוחץ ככה. וכשאנחנו מתחילים לדבר על שעות אור, שנות אור, מיליארדי קילומטרים, מאוד קשה לחוש את זה, להבין על מה מדובר. אז הכוכב הכי קרוב מאיתנו, הוא נמצא במרחק של, אתם יודעים? 4.5 שנות אור. 8 דקות זה השמש, 8 דקות מאיתנו. 4.5 שנות אור. אז כמה זה שנת אור? 10 טריליוני קילומטרים, שהוא מאוד קשה להרגיש את זה. אז בואו ננסה להרגיש את זה, משהו שכולנו מבינים. כמה זה 10 טריליוני דולרים, אוקיי? אז אם זה שטר אחד של 100 דולר, פה יש לי 1,000, או לא, 10,000, מיליון, 10 מיליון, ו... הנה 10 טריליוני דולרים, שכל אחד מהשטרות זה 100, בסדר? וצריך להכפיל את זה ב-4.5 בשביל מספר הקילומטרים שמפריד בינינו לכוכב הכי קרוב, אוקיי? עשיתי עוד זום אאוט לגלקסיה, כמובן שפה כבר לא מדובר בתצפיות, אנחנו לא יכולים להתרחק ולצלם את הגלקסיה מלמעלה. אז זו הגלקסיה שלנו, קוטר של 100,000 שנות אור, 200 עד 400 מיליארדי כוכבים, וזה כן תצפיות, זה אתם יכולים לראות בלילה, שביל החלב, זה בעצם אחת הזרועות של הגלקסיה שלנו, ותצפיות אחרות שעוזרות לנו להבין איך נראית הגלקסיה שלנו, זה איך נראות בעצם גלקסיות סביבנו. אז זהו גלקסיית אנדרומדה, השכנה הקרובה שלנו, במרחק של 2.5 מיליוני שנות אור. אתם רואים שאנחנו שוב מתחילים לדבר במספרים שמאוד קשה להרגיש אותם. אני ממשיכה ללכת אחורה. זה מה שנקרא ה-local group, השכונה הקרובה שלנו, סביר גלקסיות מקומי. וככה זה נראה אם אנחנו עושים עוד זום אאוט. ופה אני רוצה להראות לכם סימולציה שנעשתה על ידי כמה קבוצות. שיתוף פעולה בין גרמניה, אנגליה, קנדה, יפן וארצות הברית, קוראים לזה המילניום סימוליישן. בעצם איזושהי סימולציה של איך נראה היקום כשאנחנו הולכים הכי הכי רחוק, הסקלות הכי הכי רחוקות. כל אחד מהגושים פה זה סביר גלקסיות. שוב, בכל אחת מהגלקסיות האלו יש מאות מיליארדי כוכבים. אז ככה נראה היקום שלנו מרחוק. אוקיי? Okay? אוקיי, אז בעצם האסטרופיזיקאים שואלים את השאלות הכי גדולות, הכי מגלומניות על היקום, עלינו. אתם יכולים ככה, ממה שדיברנו, להגיד לי כמה מהשאלות האלו, מה אנחנו שואלים בעצם, בצורה הכי מופשטת?
מה הגודל שלו? אוקיי, מה הגודל של היקום? האם בכלל יש לו גודל? נכון, האם הוא סופי או אינסופי? נכון, גם עכשיו זה גודל, זה מרחבי, אבל גם מבחינת זמן. האם הוא סופי או אינסופי בזמן? האם יש לו התחלה וסוף? יש לכם עוד רעיונות? מה הצורה שלו? מה הצורה שלו? זה עוד שאלה מרחבית. מה מורכב? אין כמות החומר בסוף. הוא שותף לכל ה... זה כבר אפילו קצת ממוקד, נכון? מה משותף לכל מה שנמצא בו. וגם זה נוגע לשאלות אפילו פילוסופיות של בעצם מי אנחנו בכל הדבר הזה. אז אני רוצה להראות לכם סרטון קטן של 4 דקות. יכול להיות שאני אראה אותו בסוף, אולי אני אראה את כל הסרטונים בסוף, בשביל שזה ככה יסתדר עם הזום, אבל שהוא סרטון ממש נחמד, שבעצם ככה מפריך את מה שרובנו חושבים שאנחנו יודעים על המפץ הגדול, ומה זה בעצם אומר, הדבר הזה של מפץ גדול. אוקיי, אז עכשיו שדיברנו על מה אנחנו חוקרים בתור אסטרופיזיקאים, אני רוצה לשאול אתכם איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו חוקרים, זה דברים שכל כך כל כך גדולים מאיתנו, איך אנחנו ניגשים לזה, וגם בתור תצפיתנים, איך אנחנו עושים את זה. והדוגמה שבעצם תוביל את הדיון הזה, זה התחום שאני מתעסקת בו, שנקרא טרנזיינטים. טרנזיינטים אלו תופעות שהן מוגבלות בזמן, הן קצרות. קצרות זה אומר משניות עד ימים בודדים. הרבה מהתופעות שהראיתי לכם פה, אם זה היווצרות של כוכבי לכת, היווצרות של גלקציות, הן לוקחות הרבה מאוד, מאות אלפי שנים, אבל פה אנחנו מדברים על דברים שקורים בזמן מאוד קצר, צריך לתפוס את זה בזמן אמת. אנחנו לא יודעים איפה יקרה הטרנזיינט הבא בשמיים, אנחנו רוצים לתפוס את זה בזמן. ואחת הדוגמאות זה בעצם הסוף של החיים של כוכב, כשכוכב מגיע לסוף החיים שלו, זה בעצם מחזור החיים של כוכב, ויש כמה תרחישים אפשריים, אבל אחד התרחישים זה שהוא בעצם מתפוצץ בצורה של סופרנובה שמשאירה מאחוריה או כוכב ניוטרונים או חור שחור, וההתפוצצות הזו לפעמים נראית ככה. וזה חלק מהטרנזיינטים שאנחנו רוצים לתפוס בזמן בשביל שנוכל לחקור אותם. החלק גדול מהמידע על הפיצוץ של כוכב נמצא בעצם ברגעים הממש ממש ראשונים של הפיצוץ הזה, זה נקרא שוק ברקאוט, וזה גם הדמיה, זה לא תצפית כמובן, של שוק ברקאוט במסגרת של מסיבת עיתונאים שעשו בנאסא, כשחשבו שאולי גילו אחד כזה. הנה, מה שראיתם עכשיו זה פלאש, כאילו איזשהו עלייה מאוד גדולה של האור באקס-ריי וביובי, והדבר הזה כאמור לוקח ממש זמן מאוד מאוד קצר ומאוד קשה לתפוס את זה, אבל אנחנו חושבים שיש בזה כמות אדירה של מידע על הפיצוץ, ושנוכל, ככל שנוכל לתפוס כאלה, נוכל להבין יותר על הסוד הזה של פיצוץ סופרנובות, וזה אחד הדברים שאני ואחרים מנסים לצוד ולתפוס. מצאו כבר אחד ש... מצאו אחד בוודאות, בטעות, במקרה, במזל, זאת אומרת, צפו בכלל במשהו אחר בשמיים עם טלסקופ אקסרי שקוראים לו צ'נדרה, שאני אראה לכם, ובעצם יצא בפוקס שבשדה ראייה, בדיוק בזמן שצפו בכלל במשהו אחר, שלכאורה הסתבר כהרבה פחות מגניב, אז פתאום ראו את הדבר הזה, ואחרי זה ראו ש... הייתה שם סופרנובות סוג מסוים, וזה היה בעצם הפעם היחידה שצפו בזה בזמן אמת. אבל אחד הקשיים זה שבאמת אי אפשר לדעת מראש איפה זה יקרה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, איך אנחנו עושים את הדבר הזה? איך אנחנו צדים טרנזיינטים, נניח פיצוץ של כוכב? אז אני אגדיר את זה טיפה יותר, זה עלייה מאוד מהירה של הבהירות של כוכב, בסדר, ואף זה נעלם. אז איך אנחנו צדים את זה? ואני אגיד רק ככה, בשביל להלחיץ אתכם טיפה, שהשקף הבא זה התשובות שנתנו ילדים מבית ספר יסודי.
לשאלה הזו. אוקיי? אז רעיונות. שינויים פתאום לבהירות ממוקד ספציפי שאחרי זה נעלם. אוקיי, אז צריך למדוד שינויים, אבל של מה? של כל השמיים? כאילו... בואו נחשב, אני נותן לכם עכשיו טלסקופ, מה אתם עושים? פרוטוקול, איך אתם עושים את זה? הרבה טלסקופים. אוקיי, צריך הרבה טלסקופים. צריך לעשות חלק משמעותי מהשמיים. נכון, כיסוי משמעותי, כיסוי מרחבי משמעותי. מה עוד? שוב אפשרי בכלל. לא, כאילו... אתה לא רואה הכל, אבל אתה רואה עד כדי הרגישות של המכשיר. אתם רואים כוכבים. כאילו עושה כאילו סקאלה גדולה. כאילו, אם אני לא עושה את הסקאלה מספיק מצומצמת, אני לא אצפה בזה. מה הכוונה? אני צריך להתמקד בכוכב ספציפי כדי לקלוט את זה. אבל אתה לא יכול לעשות את זה, כי כוכב ספציפי אולי יתפוצץ בעוד 100,000 שנה. אני שואלה איך מספר רב של טלסקופים יכול לעלות. אז אם יש לך מספר רב של טלסקופים ויש להם הרבה מאוד כוכבים בשדה ראייה, כאילו ככל שיש לך שדה ראייה יותר גדול, אתה בעצם תוך יותר סיכוי לתפוס משהו בזמן. אנחנו מסוגלים כאילו לקבל נתונים גם אם אנחנו מסתכלים על כמה כוכבים. כן, טלסקופים בשדה ראייה שלהם, אם יש להם שדה ראייה רחב, יכולים לתפוס המון כוכבים. אז עוד רעיון, כאילו, אוקיי, אז פרסתי מלא טלסקופים, ואז... יש גלאים שמסוגלים לראות את הסופרים האלה. אוקיי, צריך למדוד שינוי, אבל מה זה אומר? בעצם צריך לעשות איזושהי השוואה, נכון, בין השמיים של אתמול, או של לפני זמן מסוים, והשמיים של היום, נכון? והדברים האלה קורים כל כך מהר, אני רוצה לתפוס אותם בזמן, אני רוצה דברים שקרו אתמול או היום, כן? טוב, אז בואו, אני אראה לכם את התשובות. מישהו רוצה להקריא רגע? רוצה להקריא? צריך לשגר חלליות כמו ישות עם טלסקופ לחול, כי אז נראה לחלל, כי אז נראה בלי פרוט אטמוספריות, למה שפונה לחלל לחכות עד שיראו שינוי. אוקיי, אז שנייה רגע, אז הפרוט האטמוספריות, X-ray ו-UV, שזה השוק ברקאוט מקרין שם, זה רק מחוץ לאטמוספירה, ממש צדק הילד הזה. אוקיי, מצלמה שפונה לחלל בשביל למדוד שינוי, אוקיי, לשים מצלמות בכל פינה בשמיים, והוא ממש שיחק אותה. שמכונה תספור את כמויות הכוכבים, ואם תשתנה זה יגיד משהו מהאסטרונומיה. אוקיי, זה ממש מה שאנחנו עושים, יש לנו תהליך של אוטומציה, אנחנו לא יכולים לעבור כוכב כוכב, ויש לנו בעצם רובוט שעושה את נותן לנו מועמדים כל יום, ואנחנו עוברים ורואים האם זה נראה לנו משהו אמיתי או איזשהו אפיקה, נחזור לזה עוד מעט. עכשיו, לכולנו זה ברור שאסטרופיזיקאים משתמשים בטלסקופ, עד לא מזמן זה לא היה ככה, היו אסטרונומים דבולים שעשו הכל בעין, זה אחד מהם, טיכו בריי, שאני לא יודעת אם אתם מכירים את הסיפור חיים שלו, אבל הוא היה טיפוס מעניין, גם השפם שלו גם היה לו אף מזהר, תקראו עליו, הוא ממש טיפוס, אבל גם מבחינת המדע שלו הוא היה ממש טיפוס מרתק. והוא בעצם צפה בסופרנובה בעין בשמיים, שהתפוצצה ב-1572. אחת הסופרנובות שהייתה נראית לעין, לא היו הרבה כאלה בהיסטוריה. ובאותה תקופה זה ממש שינה את כל התפיסת עולם, כי מבחינה פילוסופית, כי אז חשבו שיש ממש הבחנה בין העולם שלנו, שהוא משתנה, והעולם השמימי שהוא לגמרי קבוע, ופתאום ראו שינוי, פתאום מדדו שינוי בעולם השמימי, זה שינה לכולם את כל התפיסת עולם האריסטוטליאנית. ואם שמעתם על הגילוי של גלי כבידה לאחרונה, שאצלנו בתחום הוא עשה ממש, ממש זוכרת, שהייתי אז בפוסט בויצמן, אנשים, הייתה התלהבות, הרגישו את ההתלהבות במסדרון, אנשים הביאו את הילדים שלהם לצפות במסיבת עיתונאים, זה ממש כאילו היה תחושה של רגע היסטורי, ובצדק, כי בעצם ברגע שגילו את הגלי כבידה, נוסף לנו עוד זוג משקפיים לצפייה ביקום, כאילו שפתאום אני מוסיפה לכם עוד צבע, כמו שהיה גם באסטרונומיה, שפתאום כשהצליחו למדוד אקס-ריי, אז גילו כל מיני תופעות שקורנות רק באקס-ריי, או באינפרדום. אז ככה הוסיפו לנו, התווסף לנו זוג משקפיים,
אם אני חוזרת לשאלה שלנו, אז באמת לפני שעשו ככה אוטומציה, אז אסטרונומים, כמו האסטרונום הזה שנקרא פריץ צביקי, שהיה אחד מהאסטרונומים החשובים והפחות מוכרים, זה לא פייר, במאה שעברה, הוא בעצם גילה מאות, אני לא יודעת אם זה עבר את ה-200 סופרנובות, בהשוואה בעין בין לוחות, זאת אומרת, הוא צפה עם הטלסקופ שלו, הטלסקופ צילם, והוא הסתכל על שתי תמונות, הייתה לו איזו טכניקה של לעצום עיניים, ומצא שינויים ביניהם. זה ממש קשה, זה תמונות עם מאות אלפי גופים, וצריך למצוא את ההבדל, הבדל אחד ביניהם, והוא גילה המון סופרנובות בטכניקה הזו. היום אנחנו משתמשים במכונות שעושות לנו עבודה יותר קלה, זה נקרא זוויקי טרנזנט פסיליטי, טלסקופ שיושב בקליפורניה, בפלומה, והוא בעצם נתן לאסטרונומים 300 מועמדים כאלה בלילה, כל לילה, ואיך זה עובד, אנחנו בעצם רוצים לגלות דברים מהר, אנחנו מנצלים את זה שהלילה של קליפורניה זה היום עבודה בישראל, ופה זה תמונה של פוסט דוקטורנט ודוקטורנטית שבעצם עוברים כל יום, על מה הם עוברים, זה מה שנקרא reference image, תמונה של, בעצם הרבה מאוד תמונות של העבר, של הימים הקודמים, זה התמונה החדשה, ואז כשעושים חיסור, זה מינוס זה, אתם רואים את הגלקסיה הזו שהיא משותפת לשני מיני אלמנט, ברגע שמחסרים, מה שנשאר לנו זה הסופרנובה, ואחרי שמוצאים דבר כזה, אז צריך באמת לעבור על זה, ולבדוק אם זה אמיתי, לא אמיתי, ואז להתקשר לכל הטלסקופים שיש לנו הסכימים איתם, בשביל שמהר יצפו בזה, ושמהר מהר לא נאבד את ההזדמנות לזכור את זה בזמן שזה קורה. עכשיו, ראיתם את התמונה של, של האסטרונום לבד עם הטלסקופ שלו, פריץ צביקי, בימינו אסטרונומים מעובדים בקבוצות גדולות של טלסקופים גדולים, שבדרך כלל נמצאים בכל מיני מקומות נידחים, על כדור הארץ, נידחים וחשוכים, ואנחנו עובדים בקבוצות מאוד גדולות, זה תחום שהוא מאוד חברתי מבחינה זו, ופה אני מראה ככה דוגמאות של כמה מהטלסקופים שאני באופן שעבדתי איתם, עובדת איתם, יש פה שניים בצ'ילה, למעלה ומצד שמאל, וזה טלסקופ באריזונה, שנקרא דזי, ושהוא ממש משנה עכשיו את פני התחום, הוא מסוגל לצפות באלפי ספקטרומים של כוכבים במכה אחת, בפריים אחד. נעבור על זה קצת יותר מהר עכשיו, אבל ככה שיהיה לכם מספרים, תוך 4 שנים הוא צפוי לצפות ב-35 מיליוני גלקסיות, ולתת לנו ספקטרום של הגלקסיות האלה. עכשיו, אתם ודאי יודעים שרוב הקרינה האלקטרומגנטית היא חסומה על ידי האטמוספירה, אז כמו שהילד הוא אמר, צריך בעצם לצאת מהאטמוספירה בשביל למדוד דברים ב-UV וב-X-ray ובסוגי קרינה אחרים. אז יש לנו גם טלסקופים שיושבים בחלליות. אחד הטלסקופים האלה נקרא אולטרסאט, זה פיתוח פרויקט ישראלי שאתם בטוח תשמעו עליו בשנים הקרובות, כל האוניברסיטאות בארץ יהיו מעורבות בזה, זה שיתוף פעולה גם עם נאסא ועם מכון מחקר בגרמניה, והוא בעצם הולך לצוד טרנזיינטים, לצוד שוק ברקאוט, את אותם אירועים המאוד מאוד חמקמקים שעוד בעצם הצלחנו לצפות רק באחד מהם עד עכשיו, והוא טלסקופ קטן יחסית, הוא הולך לתפוס טרמפ על חללית הרבה יותר גדולה, שתביא אותו למסלול... לא מה? לא, הוא יטוס ב-2024, זהו, אתם תשמעו על זה, יש להם אתר נחמד למי שמעניין, וזה טלסקופ אחר שאני עובדת איתו הרבה, נקרא צ'נדרה, זה טלסקופ של נאסא שצופה בשמיים באקס-ריי, והצטברו 20 שנה של תצפיות מהטלסקופ הזה, זה המון נתונים, אני בעצם מנתחת את כל הנתונים הללו. עכשיו, אם אני ככה אחזור לשאלה של איך אנחנו עובדים, כשדיברתי איתכם על כל הטלסקופים האלו, ו-LSST זה אחד הטלסקופים שכן נמצאים על כדור הארץ, שהולך להתחיל גם בשנים הקרובות, יש פיל גדול בחדר, בשמיים, שזה בעצם קשור לכמות הנתונים שהטלסקופים האלה מייצרים. ופה אני ככה מראה לכם השוואה, בין כמות הנתונים פר לילה, אוי, רגע,
שהם נוצרים על ידי LSST, זה הטלסקופ הזה שאוטוטו יתחיל לפעול, והזוויקי טרנזנט פציליטי שהראיתי לכם קודם, אומרים ש-LSST מייצר 15 טראבייט בלילה, תוך שבועיים הוא צפוי לגלות יותר סופרנובות ממה שהאנושות צפתה עד עכשיו, וככל שאנחנו מתפתחים עם כל המכשירים האלה, הכלים המסורתיים שלנו, של האנליזה, מתחילים לקרוס תחת כמות הנתונים שיש לנו, ולמעשה תצפיתנים בימינו הם סוג של דאטה סיינטיסט. אנחנו משתמשים בכלים שמגיעים מתחום הביג דאטה, שאם זה כלים של אוטומציה, תכנות, אבל תכנות שגם כולל בתוכו לעתים קרובות בינה מלאכותית, אם זה שימוש במחשבי על ענקיים שעושים עבודה, יכולים להריץ במקביל המון קודים. זהו, אז תצפיתנים הם בעצם גם סופר גיקים, סוג של דאטה סיינטיסט. זה דוגמה של שימוש בבינה מלאכותית, אלגוריתם שאני בניתי בדוקטורט. אתם רואים שיש לנו פה תמונה, יש פה גלקסיה, וזה כוכב, אבל זה לא ברור אם זה גלקסיה או כוכב, ורוב האנשים שצריכים לעשות מדע באסטרונומיה צריכים להיות מסוגלים להבחין מה זה, על מה הם מסתכלים, האם זה גלקסיה או כוכב, אז בעצם בנינו אלגוריתם שמזהה בתמונות, ואומר לנו האם משהו יותר דומה לגלקסיה או לכוכב, ואנחנו לא צריכים לעשות את זה בעין, זה היה כמעט בלתי אפשרי לעשות את זה בעין. ועכשיו יש סטודנט בקבוצה שלי שעובד על כלי כזה שבעצם יזהה באיזו גלקסיה סופרנובה מסוימת התפוצצה. זה המחשב על אחד מהם שאני עובדת איתם, חוות של מחשבים שיושבים בקליפורניה. וככה ציטוט של מישהו שאני מאוד מעריכה בתחום הזה, שהוא ככה עושה ביג דאטה ואסטרופיזיקה, שהוא אומר, אנחנו לא בונים את כל הכלים האלה בגלל שזה מגניב, למרות שזה מגניב, אלא באמת בגלל שאין לנו ברירה. יש לנו עכשיו תקופה מאוד מלהיבה בתחום של אסטרופיזיקה באופן כללי, של אסטרופיזיקה תצפיתית, שיש לנו טלסקופים שצוברים יותר ויותר מידע, ואנחנו חייבים בשביל לעקוב, בשביל שנוכל לחקור את כל המידע הזו, לבנות את הכלים שצריך. אז מצד אחד זה קשה, אוקיי, פה אני רוצה רק להראות לכם. ההבדל בין שתי התמונות האלה זה הנקודה הזו, אוקיי? זה סופרנובה שהתפוצצה. עכשיו, אם לא היה פה חץ, תראו, איזה קשה זה לראות את זה לבד, זה מה שזוויקי היה מסוגל לעשות בעין. זהו, עכשיו, האתגר הזה הוא גם נותן לנו הרבה אופציות חדשות, אתם מכירים את המדס הזה שעושה כזה, אז זה בדיוק זה, זאת אומרת, פתאום נפתחות לנו אופציות חדשות, אנחנו יכולים בעצם לעשות פרויקטים שמתחילים במשפט, בואו נסתכל על כל הבלה שצפו בהם ever. זאת אומרת, זה נותן לנו הזדמנות לקחת את כל הנתונים שנאספו על שאלה מסוימת, ולעשות עליהם אנליזה. אז זה ממש הזדמנות מדהימה. ככה אני אתן לכם דוגמאות, ואז אני אראה לכם כמה סרטונים. אז הנה דוגמה אחת, מתן ונטורה, זה מה שאמרתי לכם קודם, הוא בעצם עושה פרויקט בבינה מלאכותית, שמשתמש, בעצם הפרויקט היותר כללי זה להסתכל על כל הגלקסיות שהתפוצצו בהם סופרנובות, כל הסופרנובות שאנחנו מכירים שצפו בהם זה כמה אלפים, 15,000 קצת יותר, אז בואו נסתכל על כל הגלקסיות שבהן זה קרה, וננסה להבין מה הקשר בין התכונות של הגלקסיות לתכונות של הפיצול. ואמרי וראי, שהם סטודנטים בתואר שני, שהם בעצם לוקחים את כל הדאטה של האקס-ריי של ה-20 שנה האחרונות מצ'נדרה, מהטלסקופ הזה שהראיתי לכם, צ'נדרה, ומחפשים בו את כל הכוכבים, את כל השוק ברקאוט שהראיתי לכם, מנסים לקחת את כל הדאטה הזה ולעשות איזשהו מחקר כללי על כל התופעות מסוג מסוים שנמצאות בדאטה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם שני סרטונים קצרים, ואז נסיים ככה שתהיו לגמרי בשוק על הסרטון שלא הראיתי לכם קודם.
אולי נכבד את האות. ננסה בלי זה, או תראה זה יעבוד עם הקמפיין של הכיתה. תנסי. לא, זה לא יעבוד עם הכיתה. כי זה מחובר בווידאו, כאילו, יכול להיות שזה... לא, אז אני... לא שומעים. אז... אוקיי, אני מצטערת שאתם לא שומעים, אני אשלח לכם את הסרטונים האלה בזאת, אני אמצא דרך לשלוח לכם את זה. אז אני בכל זאת גם בלי הסאונד, הסאונד פה הוא לא מוסיף הרבה, בסוף זה הפיזיקה, אני את התמונות, אז אני רוצה להגיד לכם מה אנחנו הולכים לראות. בסרטון הראשון זה סטודנט שצפה, אסף את הצפיות בצ'ילה, באחד הטלסקופים הגדולים האלה שהראיתי לכם, והוא בעצם השאיר את המצלמה שלו כל הלילה, בלוקה, ואנחנו נראה את השמיים זורחים ושוקעים באורך כל הלילה. ובסרטון הבא עשו בדיוק את אותו דבר, אבל בעריכה דאגו שזה יותר נאמן לאמת, זאת אומרת שהשמיים יישארו קבועים, ובעצם כדור הארץ הוא זה שינה. זה בעצם הסיבה שאנחנו רואים כוכבים זורחים ושוקעים. בסדר? ואז תנסו לה, לדעתי זה ממש ממחיש את העניין הזה של כל מיני נקודות ראייה, וזה שכדור הארץ זז. אז בואו נסתכל. זמן להראות לכם את הסרטון הזה. עד שעד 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 שעד. אני סוגע. הייתי בלחץ כזה. לדבר מהר. מה בא לה, מה? טוב,
שם עמוק ולשים את ה... אני אראה לכם עכשיו סרטון קצר של 4 דקות. נשלח אותו גם למי שנמצא בבית בזום. שבעצם הוא עוסק במה זה המפץ הגדול. אז בואו נדבר על זה רגע. מה אתם חושבים? מה אתם יודעים? מה זה הדבר הזה? קרה לפני 4.5 מיליארד שנים. 13.5 זה המערכת השמש. אוקיי, מה עוד? מה זה בעצם? פיצוץ גדול. לא, זה טוב. התחיל את היקום? לא, סיים שם אחר. לכאורה הרגע שבו היקום התחיל. התחיל את ההתפתחות. סיים גודו אחר? טוב, אז בואו נצפה בסרטון הזה. אני אשלח לכם אותו בצ'אט. ככה תוכלו פשוט גם בתכלס בזום, בגלל שלא יוצא כל כך טוב סרטונים. אז איך אני עושה צ'אט? שלחתי לכם. רגע, אתם רואים את זה? רגע, אתם רואים את עצמכם? גם אתם חצי... שלחת לחצון השמאלי. לא, תשאלי, תשאלי. זה, כן. עושים את זה בצד פשוט. כן. טוב, אז עכשיו אני שמה את הווליום ואנחנו...
טוב. אנחנו, אני סיימתי, אם יש לכם שאלות, סתם בכיף, אני פשוט עברתי עוד קורס ואני הייתי משוכנעת שזה שעה, אבל אז הייתי, סיימתי בול בזמן. אז אם יש לכם שאלות, שאלה לא עוצמת בכלל, כאילו איך זה תורם לאנושות כל הזמן? איזה תחום? תחום התצפיתנות על חלל. מה, אוקיי, אז השאלה מה כן תורם לאנושות? מה תורם לאנושות? קודם כל, השאלה היא האם יתרום לאנושות זה איזשהו ערך עליון? שאלה חשובה. בתור אחד שמניח שזה ערך עליון, מה התחום הזה? אני חושבת שאנחנו מעצבים את הראיית עולם של אנשים, זאת אומרת, בסופו של דבר, האם זה השפיע על החיים של עיקרים בימי הביניים לדעת שאנחנו סובבים סביב השמש ולא ההפך, כנראה שזה לא מאוד השפיע על היום-יום שלהם, אבל זה ייצב את הראיית עולם שלהם, כל הראיית עולם שלנו מעוצבת על ידי השאלות האלה. יש מימד שהוא מידע, שהוא מדע לשם שמיים, כאילו ממש, גם יש פה איזשהו משחק מילים לשם שמיים, אבל זאת אומרת, פשוט מדע נשמע, for the sake of it, לספק איזשהו נטייה או צורך אנושי להבין מי אנחנו, מה אנחנו, לגלות עולמות, גם לגלות את אמריקה, לא יודעת עד כמה זה שינה את החיים של הבן אדם הממוצע כשזה קרה. ויש פה מימד אחר של כל מיני דברים שיש להם בהחלט אפליקציות, זאת אומרת, כל האלגוריתמים שאנחנו בונים וכותבים בשביל לחקור את היקום, אז כל הזמן נרשמים פטנטים, כי אפשר להשתמש בהם גם לדברים אחרים. הנושא של יחסות כללית, התיאוריה של איינשטיין, אני ממש ממליצה לכם לקחת בזה קורס, זה פשוט הדבר הכי blowing up שאני למדתי בכל אופן בפיזיקה שלי. אז הנושא הזה של יחסות כללית, באותה תקופה זה היה מאוד מופשט. עכשיו ה-GPS שלך ושלי עובד רק בגלל שיש את המשוואות האלה. באותה תקופה זה הייתה תיאוריה חדשה ואולי שנשא קצת איזוטרית. אז רוב הדברים שאנחנו עושים, יש להם, מוצאים שימוש תוך מעט זמן, נכון? הזמן שעבר בין יחסות ל-GPS זה פחות מ-100 שנה. בין משוואות החשמל לשימוש בחשמל זה גם לדעתי עוד פחות. אז חלק מהתשובה זה שיש מלא סייד פרודקט בכל המחקר הזה, אבל אני חושבת שהתשובה היותר נכונה זה שאנחנו פה למעט זמן, אנחנו לא יודעים מה הביא אותנו לפה בדיוק, איך העולם עובד, ויאללה, יש לנו, אנחנו החלק של היקום שהתברך בזכות להתבונן בעצמו ולנסות להבין. עוד שאלות? כן, אני אשמח. כן? מי אני מדברת? סלע. אוקיי. זה ככה הקול שלך. סבבה. דיברת מקודם על סיבוב של השמש סביב עצמה, אז כאילו איך מודדים את זה וביחס לאיזה ציר, כאילו זה ביחס לכדור הארץ נגיד, איך זה נראה? אוקיי, אז זו שאלה טובה יחסית, יש ציר סיבוב, אני לא יודעת, אני חושבת שזה הציר של המישור של רוב כוכבי הלכת, אבל הם לא כולם באותו מישור, אז זה מן הסתם ציר שהוא קרוב ל... מונח למישור הזה, אבל הוא לא לגמרי לא קשור למישור הזה, אבל אני לא יודעת בדיוק אם... אבל זה משהו שהוא יחסי גם לכדור הארץ, נכון? זה לא עם כיוון הסיבוב של כדור הארץ או משהו כזה. מה? זה לא עם אותו כיוון של סיבוב כדור הארץ סביב השמש, נכון? זה כיוון אחר כלשהו? זה תוך הרבה פחות זמן, 27 ימים, אז... טוב, מחד כיוון אבל. אני לא יודעת מה הכיוון, אפשר לבדוק את זה בקלות. ואיך מודדים את זה? אז עם תמונות מאוד מדויקות של השמש, יודעים למדוד כל מיני פיצ'רים
של פני השמש, וזהו, ורואים שהם חוזרים במחזוריות מסוימת. זה פשוט אנליזה של נתונים של תמונות של השמש. אוקיי, okay, תודה. אתם כולכם בשנה א', נכון? טוב, אתם כבר יודעים מה אתם רוצים לעשות שתהיו גדולים? טוב, אני לא רוצה למשוך את זה סתם בגלל שיש זמן, אז אם יש לכם שאלות אני אשמח, ואם אין שאלות אז אפשר פשוט לסיים. תודה רבה. טוב, תודה לכם.